הצבע שאמא בחרה. אני זוכרת מחרוזות צבעוניות של חרוזי פלסטיק צבעוניים שונים ומשונים, ואת קנאתי בחברות שלך הגדולות. אני זוכרת את אבא שלנו בוכה, ממש בוכה, ביום בו עזבת את הבית לצבא. ואני גם זוכרת את הוורוד הכל כך מגעיל בעיניי של הפיג'מה הצבאית. כל כך ריחמתי שאת צריכה ללבוש אותה. אני זוכרת, אבל אני גם זוכרת כמעט בקנאה את השמלה הפרחונית האוורירית מלאת הקיבוצים שנתפרה לכבודך לסיום הכיתה השמינית. אני זוכרת את ערב ארוסייך לנטוש בו בכיתי בכי תמרורים מצער על פרידה. אני זוכרת אותי בשמלת מיני ורודה כאה מתפעלת ממך ככלה יפהפייה בתסרוקת גבוהה. אני זוכרת אותך, אמא צעירה, ילדה מטולטלת, חייכנית ושמחה, ואחרי זמן קצר אני זוכרת אותי, ילדונת נשואה, שמשתדלת להכין ארוחת צהריים ראויה כדי לשלוח אתכם בדרך לביתכם עם תינוקת שנייה. ולא אשכח אף פעם ביקורים רבים וחופשים של שמחה עם ילדינו כולנו על חוף הים בימית, בסיני, זיכרונות ודין מוצבים. תמי אחותי הגדולה היחידה, אין בי אחות אחרת. וכשאדמתי בוערת, את ים גדול, כחול, מכיל, בשבילי ובשביל כולנו, שסובבים סביבך ומסובים כבר שנים על שולחנך, שולחנכם. תמי אחותי הגדולה, תודה לך על שנים רבות של, איך אומרים, אחיות טובה. ומה נשאר לי לאחל לך ולנו? שעוד שנים רבות נשב כולנו ביחד. לא בדיוק חשוב המחשי של גלער, הטופו של הברוך עם אונה או הסלט שלי, כי זה רק הביחד. הביחד שלנו שננצח ביחד.